טוב, אבל הוא... אני רוצה שתיים, לאט לאט. הוא לא טוב, אז עכשיו יום אחד אנחנו עושים לשתות בירה איתנו ספקיה. לא למטה, למעלה. ניקח אותו עם מונית אם הוא לא רוצה ללכת. לא, זה לא מראה, אני יכול ללכת. לא, יום אחד שותים בירה שם, מודעת. על העיני, על העיני. תגיד. כל בוקר היא עוברת, הייתה עוברת שם בפינה, והיא כל בוקר מוכרחה להסתכל עליי. אף פעם היא לא הולכה ישר. תמיד היא עברה ומאוד הסתכלה עליי. ואני ראיתי חתיכה דורה יפה. לקחתי את האוטו מסע הביתה בקמיון. לקחת אותה הביתה? כן, היה לי קמיון. כן. בואי תעלי, אני אקח אותך הביתה. ואחר כך ככה התחלנו. ואתה זוכר מתי נתת לה הנשיקה הראשונה? או אתה לא זוכר? לא זוכר. לא זוכר. סבתא! בואי! אני אשאל אותה, אולי היא זוכרת. ואחרי כמה זמן? היום יואל ראה מקום לספלזיונס בניינים וחלואים ככה. איזה יפה. סבתא, את זוכרת מתי סבא נתן לך הנשיקה הראשונה? לא זוכרת? לא עושה לכלים נשיקות, אני ראיתי אותו. חברה שלי אמרה, את לוקחת אותך. אני עזבתי את החברה בחוצה והלכתי איתו. החברה לא רצה שאני נגד. נעמי לא רצה? birçok restoran ve kafeyle de karşılaşabiliyorsunuz. חברה, נכון? אני אוהבת אותו, אז אני אוהבת את החברה. נכון או לא? כן, נכון. אוי אוי אוי, איזה דבר יפה. חיים טובים עשינו. עשינו חיים, ריקה זמנו בזמן. לאט לאט. יואל לא התעייף, התעייפת יואל? לא, זה היה טוב עם מזגן. מזגן, זה לא מלא. זה טוב. זה היה בסדר. מאיפה קנית מלפפונים מהזה שהזכיר את ה... לא, מעל ידו. למה לא באו? ההוא יותר יקר מזה. אז בעוד שקל, תני לו להרוויח. למה? מה אכפת לך? טוב. 3 ב-10 שקל. זה בחינם. אבל אני הולכת... לא, אני הולך לקנות בזה, אני הולך לקנות ממני. בשבילהם, אחי, חדשים. זה, המכולת לקח לי 3 ב-14 שקל. לא. זה 10 שקל. אם אני לא קחת ב6 שקל. אבל טרי טוב. טוב, הזיתונים אצלו, אבל איזה זיתונים? הזיתונים חבל על הזמן. אני קונה משם 6 קופסאות בשבילהם, ו6 קופסאות של מלפפונים. מתנה. אז למה שאלתי מפה 6 קופסאות? לא רוצה, ישנים הקופסאות האלה. ישנים? לפעמים... זה, מה שהוא לוקח, נפתח, תיק, ככה. בלי מכונה, זה מכונה, אני לא רוצה. Tu che hai stato tu? Io se lo cargo. A me mi piace anzi aprire ciccia, che a me sarebbe cacca. אני אוהבת השיר, תזברו. טורקיה. תראה איזה יופי, גם טורקיה. תראה גל על הזבגורס, מין על